מה קורה חברים? כאן פלשקון בסרטון חדש. היום אני הולך להראות לכם סרטון שבו כמעט תקפתי את השיא שלי בג'יימס רק בפספוס של 2, וכל זה היה בזכות דמות אחת שעכשיו אני יודע שהיא שבורה, אייסוזה. בואו אני אראה לכם את המשחק שבו אני כמעט שברתי את השיא הזה. אפשר לראות פה שהייתי 2 ג'יימס מ-540 ג'יימס, שזה השיא שלי. לכן זה היה משחק מאוד עצוב שלא עקבתי את זה, אבל גם מאוד שמח שהייתי קרוב, וכל זה היה בזכות דמות אחת, שזה היה אייסוזה. בואו נראה לכם את המשחק. המוד בעצם היה פינייתה פארטי, שזה מוד עם הרבה מאוד ג'יימס וקוינס. התחלתי עם אייסוזה, כי היה לי אופציה מאוד נדירה יחסית להתחלה, לכן הייתי חייב לקחת אותו. לפני המשחק הזה לא ידעתי כמה הוא היה מוצלח. לא לקחתי טריידר בשביל להשיג ג'יימס, כי אני לא חשבתי שאייסוזה היה טוב, פשוט חשבתי שזה היה אופציה מאוד נדירה. אפשר לראות שפה אני בעצם בחרתי כבר או טריידר וצ'יקן בשביל שאני אוכל לרוץ לקוינס ולהשיג מהם כמה שיותר ג'יימס. ככה אני עושה כל משחק בשביל לנצח. זה הטכניקה המוכרת שלי. מה שעד עכשיו היה לי מוזר בקבוצה היה אייסוזה, כי אני לא רגיל לה. אני כמעט ואף פעם לא משחק איתו, אז המשחק הזה היה לי מאוד נוח. אפשר לראות פה שאני פה השגתי הרבה מאוד קוינס ופתחתי מלא פינייתות בשביל להשיג את הקוינס האלה בשביל טריידר. אפשר לראות פה שבחרתי עוד צ'יקן בשביל יותר מהירות, כי אני לחצתי יותר מדי על הבוסט הזה. פתחתי פה עוד מלא פינייתות בשביל לעלות למקום השלישי. פה השגתי עוד מלא ג'יימס ופחדתי למוות, כי חשבתי שהבן אדם הזה הולך לפסח לי את הצורה. אבל התחמקתי ונכנסתי למלכודת של בוטים. פחדתי גם פה שאני אמות, כי אני עוד הייתי עם קבוצה קטנה, בלי שום פיוז'ן. אבל התחמקתי והשגתי עוד דמות של דמג'. עד פה אני עוד חשבתי שאם מישהו מתקרב אליי אני מת בגלל הטריידרים, אבל לא קלטתי כמה הקבוצה שלי הייתה חזקה עם כל הדמויות שלי שעושות דמג'. פה אני כבר רק עכשיו קלטתי במהלך המשחק שעליתי למקום ראשון בפער מאוד ענק. פה לקחתי עוד תיבה ואני השגתי אוגריידר בשביל להקטין את המהירות של הצ'יקן שלי. פה באתי וניסיתי לגנוב את הפינייתה. מישהו בא אליי ונלחצתי כי חשבתי שהוא מתכנן להרוג אותי, אבל הוא לא הרג אותי ולקחתי את הפינייתה. מישהו פה בא אליי וכמעט הרג אותי לגמרי ולקח לי כמות ג'יימס כל כך הכרחית שאם הוא לא היה לוקח לי הייתי מנצח, אבל אופסי, שכחתי שהרגתי אותו. אני רק אז הבנתי כמה הקבוצה שלי חזקה וראיתי שכל זה היה בזכות האייסוזה, כי ראיתי שהם לא יכולים לברוח והיה להם צ'יקן, הרבה מאוד צ'יקן, איך הוא לא ברח? ואז הבנתי בזכות איזה מי זה היה. בשלב כל שהמשחק שלי היה לגי, מרוב שהמשחקתי מקורב. פתחתי פה עוד פינייתה, אני השגתי עוד דמויות, ועשיתי פיוז'ן לאייסוזה, ופה אני ידעתי שהמשחק הזה שלי, שהיה לי דמות חזקה מדי, עם היכולת המיוחדת שלו, והכתיב שזה גם חשוב נחמד, במיוחד שאצלו הוא חזק יותר מהמישהו כרגיל. אני פספסתי אותו, אבל לא נורא, כי אני הקפאתי אותם והם לא ברחו ממני, ואני הורדתי לו כמעט את כל הקבוצה, אבל ברחתי ולקחתי כמה שיותר ג'יימס. הלכתי ופתחתי את הפינייתה הגדולה ולקחתי את כל הקוינס ואת כל הג'יימס שיכולתי למצוא. קלטתי שהייתי קרוב לשיא שלי, אבל לצערי
הבן אדם הזה גנב לי את שתי הג'ם שהיה חסרים לי, ואני זרקתי את הטלפון ובכיתי. אבל לא נורא, כי אני בכל זאת ניצחתי והבנתי כמה אייס וויזרד שבור. זה הסרטון שלי בשבילכם היום, מקווה שנהניתם ואל תשכחו לתת סאב ולייק. אני אראה אתכם בסרטון הבא.